אוקיי, אז יש לנו פה תיקייה, ובתוך התיקייה הזאת, כמו שראינו בסרטון הקודם, יש קובץ מסוג CSV, שמכיל מידע על כמעט 500 כלבים והגובה שלהם, ועכשיו אנחנו נשתמש בנאמפאי בשביל לתחקר את המידע הזה, ונראה מה אפשר לעשות עם זה. אוקיי. אז נתחיל בזה שקודם כל נייבא את נאמפאי וניתן לו אליאס בשם NP ומה שאנחנו נעשה זה אנחנו נפתח את הקובץ ונשמור את מה שנקבל לתוך משתנה. אז ככה עושים את זה עם הפונקציה הזאת, load text. אנחנו צריכים לשלוח את הארגומנטים הבאים, אוקיי? את הקובץ עצמו. ואיזה דאטה טייפ זה, זה הולך להיות הכל, כל מה שיהיה לנו ב-A, גם הגבעים וגם השמות כרגע הולכים להיות סטרינגים, וה-delimiter הוא הקומה, כי זה קובץ CSV. אז בואו נראה אם אנחנו מריצים את השורה הזאת, מה אנחנו מקבלים, מה ישמר לנו לתוך A, אז בואו נכתוב פה A, ונראה, אנחנו מקבלים בעצם, אני אעלה למעלה, אנחנו מקבלים אובייקט מסוג array, שבתוכו יש רשימה, שבתוך הרשימה הזאת, כל רשומה שהיה לנו בקובץ CSV, וואי וואי כמה פעמים זה פתוח, כל רשומה פה, היא הופכת לרשימה בפני עצמה, רשימה שיש בה שתי פריטים, השם והגובה. אז זה מה שקורה כאשר אנחנו משתמשים בשורה הזאת. ואנחנו נוסיף לפה עכשיו עוד ארגומנט אחד שראינו אותו בסרטון הקודם, שהארגומנט הזה נקרא unpack, והערך שלו יהיה true. בעצם עכשיו, כשנריץ את הסקריפט, אז אנחנו נקבל תוצאה קצת שונה. עדיין אובייקט מסוג array של numpy, אוקיי? אבל בתוכו הולכות להיות עכשיו רשימה אחת, שבתוכה יש רק שתי רשימות. הרשימה הראשונה זה כל השמות של הכלבים, והרשימה השנייה זה כל הגבהים של הכלבים, אוקיי? עדיין הכל סטרינגים, אבל עכשיו יהיה לנו הרבה יותר נוח לקחת אך ורק את הגבהים. אז בואו נעשה את זה בצורה הזאת, אנחנו נבקש את הרשימה שנמצאת במקום האחד, נריץ את זה. בואו נראה. אז יש לנו פה עכשיו רק את הגבהים, אוקיי? זה בעצם מה שקיבלנו עכשיו, רק את הגבהים. ואני רוצה עכשיו שבעצם נייצר מהדבר הזה array חדש, אוקיי? array של numpy. אז נעשה את זה ככה, נעשה np array. אוקיי, זה בעצם הפונקציה שמייצרת לנו מהדבר הזה array, אבל למה לעשות את זה? כי אני רוצה להגיד שהדאטה טייפ שעכשיו, מכיוון שיש לנו פה ערכים מספריים, אני רוצה שהדאטה טייפ שלנו יהיה int. אז עושים את זה ככה, dtyp שווה ל-int 32. עכשיו, בעצם, בתוך A הולך להיות לנו array שיחזיק את כל הערכים מהקובץ הזה, אבל זה הולך להיות מסוג int. אז בואו נסתכל. ונראה A, ואכן, זה מה שקורה פה. תשימו לב, רואים שזה אינטיג'רים, בגלל שזה לא עטוף במרכאות האלה. אוקיי, גם אם אנחנו רוצים לבדוק את זה עוד יותר, אז אנחנו יכולים לבדוק את זה עם הפונקציה type של Python, ונשלח את A, נגיד במקום האחד, אז אנחנו רואים שזה int 32, הכל סבבה, אפשר להתקדם. אז אם אנחנו נרצה למצוא את הערך הנמוך ביותר, אנחנו יכולים לפנות אל ה-array הזה, ולבקש ממנו את הערך המינימלי, ככה עם פונקציית מין, וזה יחזיר לנו את הערך הנמוך ביותר שהוא מוצא ב-array הזה. אותו הדבר אם נעשה a max, אז אנחנו נקבל את הערך הגבוה ביותר. עכשיו אם אנחנו רוצים למצוא את האינדקס שבו מופיע הערך הנמוך ביותר, אז אנחנו נשתמש ב-a.argmin, ככה,
וזה יביא לנו בעצם את האינדקס שבו מופיע הערך הזה. אגב, אם הערך הזה מופיע יותר מפעם אחת בארי, אז argmin וargmax, שתכף נראה, יביאו לנו את המופע הראשון של הערך הזה בתוך הארי. אז בואו נראה שאכן ב-A, במקום ה-19, כן? יש לנו בעצם כלב בגובה 40 סנטימטר, ובואו נראה את A, argmax, ככה. אנחנו נראה שזה במקום 29, אם נראה A במקום ה-29, אז אנחנו נקבל 150. אחלה. עכשיו, אם אנחנו נרצה בעצם לסכום את כל הערכים שיש לנו בארי הזה, אז אנחנו יכולים להשתמש ב-A נקודה sum, ככה, ואנחנו נקבל ערך שזה הסכום הכולל של כל הערכים, כן, אם נשים את כל הכלבים אחד על השני, אז הם יהיו בגובה של 47,019 סנטימטר, שזה די גבוה. אז בנמפה יש גם פונקציות קצת יותר מתוחכמות מעולם הסטטיסטיקה, כמו למשל פונקציית ה-EXP. הפונקציה הזאת בעצם, אם נשלח אליה את הארי הזה עם המספרים 1, 2, 3, 4 בתוכם, אנחנו נקבל את הערכים האלה בחזרה. בואו נראה רגע מה הפונקציה הזאת עושה. היא בעצם לוקחת את הערכים 1-1, זאת אומרת את הערך הראשון, מעבירה אותו דרך הפונקציה הזאת, הערך השני, הערך השלישי, ושומרת אותם ברשימה חדשה. הפונקציה הזאת משתמשת במה שנקרא יולר נאמבר, ובעצם אם אחד נכנס לתוך הפונקציה, אז יהיה לנו את E, ש-E זה 2.718828. למה המספר הזה? אגב, אם מישהו תוהה, אז ה-E הזה זה בעצם תולדה של סריה מתוחכמת, עזבו, אתם יכולים להיכנס לזה אם אתם רוצים, אבל הפונקציה הזאת בעצם משתמשת בערך הזה, 2.718, ומשתמשת כאילו בערכים שאנחנו שולחים לתוך הפונקציה בתור החזקה. אז יהיה לנו את המספר הזה בחזקת הערך הראשון, המספר הזה בחזקת הערך השני, וכולי וכולי. אם אנחנו ננסה לעשות את זה עם ה-A שלנו, אז אנחנו צריכים להשתמש ב-np.exp ולתוכו לשלוח את A, ואז אנחנו נראה את כל הערכים שיחזרו לנו מהפונקציה exp. אוקיי? אנחנו בעצם נקבל array חדש עם כל הערכים האלה, ויש לנו גם את פונקציית ה-square root, כן, השורש, בעצם תחזיר לנו את השורש של כל אחד מהערכים, ואנחנו נקבל אותם בתוך בעצם array חדש, אז np נקודה squared ככה ל-a, ואנחנו נקבל את הarray שלנו. אוקיי, אז לטריק הבא שלנו אני אצור, רגע, סתם רשימה, arr 01, ופה אנחנו בעצם ניצור np.array, אוקיי, ובתוך הארי הזה נכניס את הערכים 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, אוקיי? אז בעצם ב-arr 1, בעצם זה מה שיש לנו. ועכשיו אני ארצה ליצור עוד רשימה כזאת, עוד array של numpy, כן, נקרא לזה arr 2, ונשנה פה את הערכים, נגיד 2, 3, 2, 3, זה צריך להיות באותו אורך בדיוק כמו הרשימה הקודמת, כי בעצם אני רוצה לחבר אותם יחד. אז עכשיו יש לי פה בעצם רשימה אחרת שהיא באותו האורך, כן, אם נעשה len ל-arr 01, אז נקבל 6, ואם נעשה len ל-arr
ARR 0.2, אז אנחנו נקבל גם כן 6. ועכשיו באמצעות הפונקציה add, אנחנו נוכל לחבר את הערכים ככה שאנחנו נקבל רשימה עם הערך 1 ועוד 2, הערך 2 ועוד 3, הערך 3 ועוד 2, הערך 4 ועוד 3, כן? בעצם כל ערך יהיה החיבור של שני הערכים שנמצאים בשתי הרשימות באותו האינדקס. אז בואו נראה את זה. New ARR יהיה שווה ל-np.add, ואנחנו נשלח לפה את A ו... סליחה, את ARR 01 ואת ARR 02, ו-new ARR בעצם יהיה בדיוק מה שאמרנו, 1 ועוד 2 זה 3, 2 ועוד 3 זה 5, כן, אותו הדבר פה, 3 ועוד 2 זה 5, 4 ועוד 3 זה 7, וכולי, זה מה שרצינו. עוד דוגמה תהיה, למשל, להשתמש בפונקציה שראינו בסרטון הקודם, כדי להוסיף 1, כן, עוד סנטימטר לכל אחד מהגבעים של הכלבים. נראה דוגמה למשהו כזה, אז כל גבעי הכלבים נמצאים ב-A, ואם היינו רוצים... ליצור רשימה שתישמר בתוך B, כן? אז np.add, נחבר את A יחד עם הרשימה, שרשימה, בוא נעשה רשימה, np של אחדים, אז ones, אוקיי? וכדי שזה יהיה באורך של A, אז אנחנו יכולים להשתמש ב-len של A, ו... לתוך B עכשיו יהיה לנו רשימה של כל גבעי הכלבים, כן, כאשר הם פלוס אחד. אגב, בואו תשימו לב, אנחנו רואים שפה מדובר בפלוטים, ערכים מסוג פלוט, אז אם היינו רוצים לעשות את זה עם אינטיג'רים, אז אנחנו יכולים לעשות את זה כבר כאן עם D-type, יהיה שווה ל... int 32 ו-b עכשיו יהיה אינטיג'רים, אוקיי? אז ככה אפשר לחבר בין הערכים של שתי ערים של נאמפיים, אבל זה חייב להיות, הם חייבים להיות באותו האורך בדיוק, כי אם לא, אז זה לא יעבוד. אז אם הדוגמה הקודמת לא בלבלה אתכם, אז עוד בטוח תבלבל אתכם. עכשיו נכיר את הפונקציה bin count, שבעצם הפונקציה הזאת סופרת כמה פעמים כל ערך מופיע ברשימה, ומחזירה לנו array באורך המספר, הערך הכי גבוה שהוא מוצא פה. נגיד אנחנו ראינו ממקודם, בוא נסתכל על a.max, אז אנחנו יודעים שזה 150, אז אנחנו נקבל array חדש באורך 151, ובתוכו אנחנו נקבל בתוך כל מקום, זאת אומרת באינדקס 0, אנחנו נקבל את מספר הפעמים ש0 מופיע ב-a. בוא נראה את זה רגע. נעשה np.bincount, ככה, a. אז בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים רשימה באורך שאמרנו, ובדיוק כמה פעמים מופיע כל גובה. אז אנחנו יודעים שבעצם הגובה הנמוך ביותר זה 40, הגובה הגבוה ביותר זה 150. אגב, בוא נשים לב, בוא נראה רגע, נשמור את הדבר שחוזר לנו פה לתוך משתנה חדש. אוקיי, ואז אנחנו נוכל לראות את האורך של זה, אז רז, אנחנו רוצים את הלן שלו, לראות שזה אכן באורך של הרשימה ההיא, אז 151, כן, כולל ה-0 וכולל 150, זה אומר יש לנו 151 פרטים, ואנחנו רואים
שאם נראה ברז, אז במקום ה 40, אז אנחנו מקבלים 7. זאת אומרת, פה, כן, ברשימה הזאת, ב-A המקורי, יש 7 כלבים בגובה 40 סנטימטר, 8 כלבים בגובה 41, 4 כלבים בגובה וכולי וכולי. אנחנו יכולים לייצר איזשהו דרך לראות את הדבר הזה, אם נשתמש בלולת for, for I in range של רז, אז אנחנו נצטרך לתת פה את הלן של רז, אוקיי? אז הדבר הזה זה לולאה שתרוץ על כל האייטמים ברשימה הזאת, ובתוך הלולאה אנחנו נבקש להדפיס כוכביות, כן? בוא נעשה איזשהו משהו כזה, שקצת ייצג לנו בעצם את הכמויות, כמו עמודות כאלה, אבל לא בדיוק. אז נתחיל בזה שיהיה לנו את האינדקס, את מספר האינדקס, אז נדפיס פה את I, ונשים פה רווח, ואחרי זה, כן, אחרי מספר האינדקס, אחרי האינדקס, אנחנו יכולים לשים כוכביות, או בוא נגיד נקודה, זה יתפוס טיפה פחות מקום על המסך, כפול הבין קאונט במקום הספציפי הזה. זאת אומרת, נעשה רז במקום ה-I, אוקיי? אז רז זה הרי הזה, ואז נגיד אנחנו נגיע ל-7, כן, שזה במקום ה-40, אז יהיה לנו פה 7 נקודות. אוקיי, יהיה לנו את המספר 40, 7 נקודות, אחר כך 8 נקודות, ונוכל לראות ככה, לקבל איזשהו ויזואליזציה של, של המידע שלנו. אז אכן אנחנו רואים שבמקום ה-40 יש לנו 7 נקודות, 8, כן, זה בעצם כמו גרף עמודות כזה, אם נסתכל על זה מהצד, מראה לנו את הגבעים. ונוכל לראות את הפיזור בצורה ויזואלית, את הפיזור של הנתונים לפי הסדר שבו הם מופיעים. אוקיי, אז תהיו איתי רגע, כי עכשיו זה טיפה נשמע מסובך, זה בעצם נורא פשוט, אבל זה קצת מבלבל. עכשיו אנחנו נראה פונקציה בעצם שתבדוק לנו האם כל הערכים ברשימה הם לא אפס. מה הכוונה? אנחנו רואים ש-A כרגע, כל הפריטים פה, למעט מה שנמצא פה במקום 4, כולם הם ערכים שהם אינם אפס. אז אם אנחנו נבדוק A.all, אנחנו אמורים לקבל false, מכיוון שאכן מופיע לנו אפס איפשהו בתוך הרשימה. אם נעדכן את A במקום ה-4 ונגיד שהוא יהיה שווה ל-90, אז a.all יהיה שווה ל-true. עכשיו אנחנו יכולים לבדוק האם יש איזשהו ערך ברשימה שהוא לא 0. זה פונקציה קצת שונה, ניצור array חדש. אוקיי, בתוכו כרגע נעשה np.array. אוקיי, ופה אנחנו כרגע נשמור רשימה שיש בה רק אפסים, אוקיי? New ARR, רק אפסים. אז עכשיו אם אנחנו נעשה New ARR, בוא נראה רגע את הפונקציה הקודמת, אז all מחזיר לנו false, כמובן, כי יש פה רק אפסים, אבל אנחנו יכולים לבדוק האם יש פה משהו שהוא לא אפס, כן? New ARR, נקודה any. אוקיי? האם יש פה בכלל ערך שהוא לא אפס? גם לא. אז בואו נשנה את זה, נעשה new ARR במקום נגיד 2 שווה ל-4, ועכשיו אם נעשה new ARR נקודה any, יהיה שווה לנו ל-true. כי אכן שינינו והתקנו, ויש לנו בתוך הארי שלנו ערך שהוא לא אפס.
היינו יכולים גם להשתמש בפונקציה דומה שנקראת non-zero, np.non-zero, ככה, ונשלח לתוכה את new RR, אוקיי? היא מחזירה לנו בעצם את ה... את הלוקיישן, היא מחזירה לנו בעצם array שבתוכו הלוקיישנים של הערכים שהם לא אפס, אוקיי? אז בואו נעשה ככה, נעשה new RR במקום ה-1 יהיה שווה ל-5, ו new RR במקום ה-5 יהיה שווה ל-4, אז עכשיו אם נראה עוד פעם את new RR, כן? אנחנו מקבלים... כן, פה ופה אין לנו 0, אז אם נשתמש ב-np non-zero, אז אנחנו נקבל array שאומר לנו בלוקיישן ה-1, בלוקיישן ה-2 ובלוקיישן ה-5, יש לא אפסים. אוקיי, אז הפונקציה האחרונה לסרטון הזה תהיה np.where, שבעצם איתה אנחנו יכולים לתשאל את הארי שלנו, כן? בוא נסחר רגע. new ARR, אז אנחנו רואים שבעצם הארי שלנו אלה הערכים שבתוכו, ואנחנו נוכל לתשאל עם where את הארי הזה, ולשאול מתי new ARR שווה ל נגיד 4. אז מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל את המקומות שבהם התנאי הזה מתקיים. אוקיי? זה קורה במיקום 2 ובמיקום 5. עכשיו הפונקציה הזאת זה פונקציה מאוד חזקה, כי בעצם אנחנו יכולים להשתמש בה כדי לשנות את הערכים האלה. אז נגיד במקומות שבהם new ARR שווה ל-4, אז אנחנו נרצה שבמקום 4 תשים 89, למה ככה? ואם זה לא 4, אז תשאיר את זה new RR, נראה את הדבר הזה, אנחנו רואים שאת כל המקומות שהופיע בהם 4 הוא שינה ל-89, אנחנו יכולים לעשות גם הפוך, להשאיר את זה 4, כן, ואם זה לא 4, אז לעשות new ARR כפול 2, כן, זה אתם יכולים לדמיין בעצמכם איזה דברים אפשר לעשות עם זה, זה בעצם פונקציה מאוד מאוד חזקה, כרגע כפול 2 לא עושה הרבה, בגלל ש 0 כפול 2 זה עדיין 0.